להחליט. טוב, אז היום אנחנו נפגשנו להרצאה בנושא הכלי ווקלה. ככה מהצ'אט אני מבינה שלא כולכם מכירים אותו, זה בסדר גמור, אנחנו ננסה להכיר אותו יותר. ההרצאה היום היא חלק מסדרת מפגשים שנקראת נצנוץ טכנולוגי, ובעצם המטרה שלה זה לחשוף אתכם כל פעם לכלי אחר, ולאופן בו אתם יכולים לשלב אותו בהוראה. אז אלי, אתה רוצה להגיד כמה מילים? כן, בוקר טוב, כמה מילים קצרות. אז כפי שעדי ציינה, זו סדרה של מפגשים, אנחנו עושים את זה אחת לשבוע, בנושא טכנולוגי כזה או אחר. אנחנו מנסים להקיף את סל הטכנולוגיות של מיטל, שמיטל מציעה למוסדות, ובעצם לחשוף את המוסדות בצורה יותר עמוקה לכלים שיש בסל. אם נסתכל על רשימת הכלים שהיו לנו בשלושה שבועות האחרונים ומתוכננים בשבועיים שלושה הקרובים, זה בעיקר כלים של אינטראקציה לימודית, אינטראקציה בין לומדים ושיפור הקשר בין המרצה לבין הסטודנט, גם ביכולת להערכה, הערכה, וגם ביכולות לשיפור העמקה של למידה. אז זה קבוצת כלים חדשה שהכנסנו לאחרונה, ואנחנו מנסים מאוד לפתח את התחום הזה. אנחנו חושבים שהוא מכוון עבור מרצים, ולכן אנחנו נותנים לו דגש בתקופה הזו, גם אחרי הקורונה וגם בתקופה הזו. אז אנחנו נרחיב את הפעילות הזו בתקופה הקרובה, ואנחנו נשמח לשמוע מכם רעיונות על כלים נוספים שאתם חושבים שהייתם רוצים שיהיו בסדרה הזאת, ותשתפו אותנו. אז שיהיה לנו בוקר מוצלח, ובואו נתחיל. שומעים אותי? אוקיי, אז זה הלוז שהיה מתוכנן להיום, אבל קוראים בלטמים. הייתה אמורה להגיע לפה נציגה מווקלאפ, וככה לתת לנו תשתית להבנת הכלי. לצערנו היא לא תוכל להגיע, אז אנחנו נעשה את התשתית הזאת בשיתוף מרצה ככה שהתגייסה אלינו לרגע האחרון, תכף נציג אותה. אז קודם כל נעשה איזשהו יישור קו כללי לגבי מה זה ווקלאפ ואיך הוא יכול לשמש אותנו באקדמיה. ולאחר מכן אנחנו נעבור להצגת חקרי המקרה, להצגת שימושים של מרצים בכלי. אז יהיה פה דוקטור יבגני ברלב מבן גוריון, ויהיה דוקטור משה שוורץ, שהוא כבר איתנו, מבן גוריון והמכללה למינהל. וככה תוכלו ללמוד, להכיר יותר את הכלי דרך ההתנסויות ואת האופציות לשילוב. אז אנחנו נתחיל בבריף קצר על הכלי. ענת? כן, שלום לכולם. אני רק אגיד בקצרה שכמו שעדי ציינה, אני רגע אשתף מסך. אוקיי. רואים את המסך? עוד לא? התמנית? עכשיו, רואים. אוקיי, מעולה. אז רק להציג, יש לנו סל טכנולוגיות רחב שבעצם אנחנו מכניסים... זה מאגר כלים שאנחנו עובדים איתם, ומאגר כלים מאוד רחב, כמו שלא יודעת, חלקכם אולי מכירים יותר, חלקכם פחות. הוא נוגע פה בהרבה מאוד תחומי פעילות, שבעצם לטובת המרצים ולקידום ההוראה. ואנחנו מתמקדים בחלק של כלים ואינטראקציות בכיתה, זאת אומרת, כל החלק הימני יותר, כמו שגם אלי ציין, במסגרת המפגשים הקרובים עכשיו בנצנוץ טכנולוגי, אנחנו כבר הכרנו את מנטימטר שבוע שעבר, ודיברנו על קנווה, ועכשיו אנחנו בווקלאפ. אז ככה, ווקלאפ באמת כלי מאוד באינטגרציות שלו, הוא מאוד דומה לכלים אחרים שאנחנו קצת מכירים, שמאפשרים שיתוף בין הסטודנטים בתהליכי הלמידה ובאינטראקציה במהלך השיעור. הוא קצת דומה למה שמוכר אולי יותר כמו מנטימטר, שגם הצגנו פה שבוע שעבר. היתרון העיקרי שלו זה שיש לו אינטגרציה מאוד טובה עם מודל, שעוד מעט יעל תציג את זה.
וככה זה עוד כלי שיכול בעצם לעזור לכם בהוראה. אני רק אגיד לגבי הסל טכנולוגיות, שכמו שאתם רואים זה סל מאוד רחב, ויש כאן הסבר על כל אחד מהכלים, ובנוסף לזה יש לנו גם טבלת השוואה שהיא חשובה לכם כמרצים לבחור, כשאתם באים לבחור איזשהו כלי, אז יש כאן תיאור מאוד מאוד מקיף של כל המאפיינים של הכלי, מבחינת גם סוגי הפעילויות שאפשר ליצור, ומאפיינים טכניים נוספים שאם תרצו לדעת, אז ככה רק שתדעו שזה קיים. ורק להוסיף שזה בעצם קיים בכל תחום שנמצא בסל, את ההשוואה הזאת שמאוד יכולה לסייע בבחירת הכלים. כן, וזהו, אני חושבת שזה ככה התחלה קטנה, קצרה, וכמו שאמרנו, יש לנו קצת בלטם, אז אנחנו ככה תוך כדי שינינו טיפה את התוכנית. יעל? יעל איתנו כאן? כן, כן, כן. אז שלום, אז אני יעל, אני אחראית על הפדגוגיה הדיגיטלית בבן גוריון, אני גם מרצה, אבל פחות בכובע הזה כרגע. אנחנו זאת אומרת, אני אגיד כמה מילים על ווקלאפ, לא היה לי זמן להכין, כי זה באמת 10 דקות לפני, אז הייתי מכינה וגם נותנת לכם להתנסות בכלי, אבל הוא באמת דומה למנטימטר, ובאוניברסיטה רכשנו לו רישיון מוסדי, התלבטנו לגבי איזה כלי, ובאמת אחת הסיבות המרכזיות שבחרנו בווקלאפ זה ההתממשקות למודל. אני תכף אראה לכם ספציפית, בעיקר עם צילומי מסך, כי גם לא הספקתי להכין משהו יותר קונקרטי, אבל בעצם אפשר להשתמש בווקלאפ לבדיקת נוכחות בכיתה, או לתת ציונים, כי בעצם כל פעילות שעושים בווקלאפ שנותן ציון, זאת אומרת שאלות שהן לא ענן מילים, אלא שאלות שהן עם ציון, אפשר אחר כך לסנכרן למודל, ואז ממש אם נותנים לפעילות את התאריך, אז יש ממש בדוח ציונים את העמודה של כל תאריך, ובעצם כל מי שקיבל ציון, גם אם זה ציון נכשל, אז זה בעצם נחשב נוכחות, וכאמור אפשר גם להשתמש בזה למטרות של ממש לתת ציונים. מעבר לזה יש אפשרות, זאת אומרת שאלות סטנדרטיות, כן, רב ברירה, נכון, לא נכון, אפשר גם לייבא מהווקלאפ, זאת אומרת להשתמש באותו מאגר שאלות ולייבא יחסית בקלות מהווקלאפ, לא, מהמודל לווקלאפ, זאת אומרת שאלות שעשיתם, בניתם במודל, אפשר לייבא לווקלאפ ואז להשתמש בזה גם שם. יש מגוון רחב של שאלות, ואני ככה, שוב, לא הכנתי להדגים לכם, אבל אני אעבור על חלק מהשאלות ואני אראה לכם, כי באמת עוד יתרון נוסף זה שבאמת הוא נותן מענה להמון סוגים של שאלות, ואני מקווה שיבגני יספיק להצטרף ולדבר על זה, אבל מעבר למגוון רחב של סוגים של שאלות, הוא נותן גם אפשרות של comparison mode, שזה בעצם להשוות בין אותם שאלות, נגיד אותה פעילות, לבצע אותו פעמיים, שזה מתאים למודלים של למידת עמיתים בסגנון של אריק מזור, אם אתם מכירים, שבעצם מציגים את השאלה פעם אחת, עונים עליה לבד, אחר כך נותנים זמן ללמוד, מציגים את השאלה פעם שנייה, עונים עליה שוב, ואז אפשר ממש לראות בטבלה, במין גרף, את השיפור במענה, מתוך הנחה שאחרי שלומדים בלמידת עמיתים, המענה משתפר. אז באמת יש הרבה אפשרויות, החסרון בינתיים שמצאתי זה שאין את המשחקיות כמו שיש בקהות, זאת אומרת יש אפשרות של competition mode, זאת אומרת אפשר לעשות תחרות, אבל זה בלי המוזיקה, זה בלי כל ההיבט של המשחקיות, ביקשתי מהם שיוסיפו, אבל בינתיים זה עוד לא התווסף. אז אני רק אראה לכם שנייה את המושג פה. אז פה אני בעצם בתוך, אני אחר כך אצא, פשוט רציתי שבטוח אני אמצא את זה, אז הכנתי את הדף שאני בתוך פה, בפעילות מסוימת, יש פה את השאלות שהוספתי, ובעיקר מה שרציתי להראות לכם, שיש פשוט פה כפתור, שאחרי שמבצעים את הפעילות, אפשר לעשות synchronizing moodle, מקליקים על זה, ואז זה מסתנכרן למודל, מכיוון שלא הספקתי למצוא באיזה אתר קורס זה הסתנכרן, אז אני פשוט אראה לכם מתוך צילום מסך, איך זה נראה, זאת אומרת, בעצם בדוח ציוני, רגע, לא רוצה, שנייה, בדוח ציונים בעצם אתם מקבלים
משהו שנראה ככה. כן, בעצם פה יש לכם, כן, אתם מכירים את הדוח ציונים של מודל, ובעצם אתם רואים פה את ה-W, ואז אפשר ממש לכתוב, אם אתם נותנים את השם, בעצם, סליחה, אני רק אסביר, שכדי שזה יעבוד, מוסיפים את הרכיב רוקלאפ מתוך המודל, בעצם זה פעילות כמו כל פעילות במודל, או אוסף משאב הפעילות, בוחרים את הרכיב רוקלאפ, בוחרים איזה פריט רוקלאפ אתם רוצים שיתממשק לאותו רכיב שהוספתם, ואז הסטודנטים מתחברים מתוך המודל. זאת אומרת, אתם יכולים גם לעשות את השיטה הרגילה של להקרין קוד QR, לשתף את הקישור, אבל אם אתם רוצים שזה יעבוד עם נוכחות, אז הסטודנטים נכנסים מתוך אתר המודל, ואחר כך, אחרי שאתם עושים את הסינכרון ציונים, אז בעצם מתווספת לכם עמודה, כמו שפה אתם יכולים לראות, נותנים את התאריך של השיעור, נוכחות, לפעילות נותנים את השם הזה, ואז בעצם יש לכם, בתוך הדוח ציונים, יש לכם עמודה לכל תאריך, ואתם יכולים לראות מי נכח ומי לא נכח בשיעור. רגע, אולי יש פה גם את העניין של... לא, זה רק הסינכרון, אז לא. אז אם אתם רוצים, אני אראה אחר כך איך מוסיפים את זה למודל, אם יש זמן, כי אני גם לא רוצה... יותר מדי להיכנס לדברים הטכניים. אולי אני רק אראה ככה סקירה של סוגי שאלות, ואז אני אפנה את הזמן לאחרים, ואם לא, ואם יישאר זמן בסוף, אז אין לי בעיה להראות גם איך מוסיפים את זה למודל. אז שלחתי סוגים של לכם גם שאלות. סרטון כזה, שמסביר איך מטמיעים במודל את הווקלאפ, אז שיהיה לכם להרחבה והעשרה. כן. רגע, שנייה. אוקיי, אז פה אני אוסיף רגע create event. הם שינו קצת את הזה. אוקיי, אז יש לנו פה, אתם רואים את זה? זה עדיין בשיתוף או ש... לא, שנייה, לא. זה שיתוף. כן, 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 אני אעשה את השיתוף הנכון. אוקיי. הסוגים של שאלות, יש את השאלות הרגילות של מולטיפל צ'וייס, סקר, ענן מילים. יש סוג של שאלה של find on an image, זאת אומרת, אתם מעלים תמונה, זה יכול להיות גרף ולשאול איפה הפונקציה עולה, איפה יורדת. צילום של מוח ולסמן דברים במוח. אפשר לעשות את זה גם כשאלה של בלי תשובה נכונה וגם שאלה עם תשובה נכונה. יש שאלות מסוג מאצ'ינג, למלא, לסדר לפי סדר. עוד שאלה, brainstorming, זה בעצם משהו שמאפשר משהו דומה לפדלט. נגיד עכשיו כשמרצים מבקשים מאיתנו מנוי לפדלט, אנחנו מנסים לשכנע אותם קודם כל להשתמש בווקלאב, וזה בעצם נראה משהו כמו בפינה השמאלית שם למעלה, בעצם זה מין, אפשר לתת מין טבלה כזאת, ונגיד הטבלה תהיה לא יודעת מה, מה אתם מרוצים לשפר בלמידה מקוונת, לשמר בלמידה מקוונת, ועוד משהו, וכל אחד כותב בתוך כל עמודה את הדעות או את שלו. יש גם משהו שנקרא whiteboard, שהוא גם דומה לפדלט במובן של להדביק פתקיות. אוקיי, אז יש באמת מגוון רחב של סוגים של שאלות, כולל אפשרות להטמיע את המצגת, זאת אומרת, זאת אומרת, אפשר גם את ה-WooClap להטמיע בתוך הפאורפוינט, כמו שעושים במנטימטר, ואפשר גם להכניס את המצגת שלכם לתוך ה-WooClap, שזה פחות משתמשים, אני מניחה, אבל במיוחד מי שמשתמש של אפל, ושזה לא מתממשק עם הפאורפוינט, אז אפשר לעשות הפוך ולהטמיע את המצגת בתוך הווקלאפ, ואז בעצם מציגים את הכל מתוך הווקלאפ, כולל השאלות ש... ענת, יש עוד משהו שאתם רוצים שאני אתייחס אליו? אני חושבת שזה הסבר מצוין. לדעתי אנחנו נעבור ל... אני רק אגיד רגע, סליחה, נזכרתי, אם יש כאן כאלה שהם ברמה של מנהלים, זאת אומרת לא בתור מרצים, אלא אנשים שהם אחראים על מערכות באוניברסיטה, אז יש לי גם ממשק שמאפשר לי, הנה בן גוריון יוניברסיטי, שמאפשר לי לראות, זה עדיין משתף את זה? זאת אומרת, זה אותו מסך? אוקיי, אז יש לי פה, טוב, לא כל כך נעים שרואים את השמות, אבל זה מאפשר לי, אולי אני... שנייה, אני... את הסטופ שייר, אז יש לי ממשק שמאפשר לי לראות את ה... לקבל אקסלים, שזה נוח במיוחד שאנחנו צריכים לעקוב אחרי השימוש של כלים, אני יכולה לראות כמה משתמשים,
החסרון פה זה שזה מצטבר, זאת אומרת, אין לי, זה דברים שגם אני מבקש מבוקלאב שישפרו, כי בעצם אין לי אפשרות לדעת כמה מרצים הצטרפו רק השנה, כמה מרצים השתמשו בזה שנה שעברה ולא משתמשים השנה, זאת אומרת, אני יכולה רק לראות את ההצטברות של השימוש, וגם כולל את כל מי שנרשם, מסטודנטים שנרשמים, אז בעצם יש לי איזשהו, אבל זה נותן לי איזושהי תמונה של מידת השימוש בווקלאב, ואם אנחנו גם משווים את זה למרצים שהוסיפו את זה לאתר המודל, אז יש לנו גם כן איזושהי אינדיקציה של כמה משתמשים בזה, וזה נוח לנו לדיווח של למידה דיגיטלית למל"ג. אז זהו, אז אני אעצור כאן, ואם יהיה זמן בסוף ותרצו שאני אראה גם איך מוסיפים למודל, אז אין בעיה. תודה רבה. קודם כל יש פה שאלה, אני רק אתייחס, האם המורים זכאים לרישיון דרך משרד החינוך? אז אני לא יודעת לגבי משרד החינוך. לגבי האקדמיה, אז יש לנו אפשרות לקבל סמסטר בחינם, מי שירצה להתנסות, אבל אנחנו נדבר על זה אולי ככה לקראת הסוף, ואם יהיו שאלות בעניין הזה, אז אני גם אשמח לענות. עדי? כן, טוב, אז תודה רבה ליעל. עכשיו אנחנו נעבור לדוקטור משה שוורץ מאוניברסיטת בן גוריון והמכללה למינהל, והוא יציג לנו שילוב שהוא עשה של הכלי ווקלאב בהרצאות שלו. אז שלום משה, הבמה שלך. בוקר טוב לכולם. אני אציג כמה שימושים שאני עושה בכלי הזה, כשמבחינתי היתרון שלו, כמו שאמרה יעל, זה שהוא באמת מתממשק למודל וחוסך הרבה מאוד טרחה ולעבור ורישיונות וכן הלאה. אז אני אציג חמישה שימושים שונים שאני עושה בכלי הזה. אני מגיע מתחום מדעי החברה, אני מלמד תקשורת, אז אני אציג את השימושים בקורסים שונים שאני מלמד, ואתם כמובן יכולים באמצע לעצור אותי ולשאול שאלות, ואני בשמחה אנסה לענות. ותוך כדי אני גם, אני אראה את הדוגמאות. יש לי אפשרות לשתף מסך, נכון, עדי? כן, אתה יכול. אוקיי, אז... כן, רואים את המסך? כן. אוקיי. טוב, אז השימוש הראשון שאני אציג הוא שימוש די סטנדרטי, שאני מניח שרובכם מכירים אותו מכלים אחרים כמו קרוד וכן הלאה, שזה שימוש של בדיקת הבנה אצל סטודנטים על חומר לימוד. אז אני אציג פה דוגמה מקורס של, קורס של אוריינות וכתיבה אקדמית, שזה קורס מאוד מתודולוגי ומאוד כבד, ואני השתמשתי בכלי הזה כדי לבדוק את מיפוי הידע ואת הטמעתו. אז אני אראה למשל דוגמה. אוקיי. אז זה למשל שאלון די סטנדרטי שאתם מכירים, אני יכול להשתמש פה כמובן באפשרויות של הטמעת התמונות בכלי, ולהציג שאלות שהן קצת פחות מלל ואולי יותר ויזואליות לסטודנטים, ואני מקבל, כמו שאתם רואים, תמונה די ככה במבט פנורמי על הבעיות בכיתה. אני רואה ממש איפה יש לי פערים בידע, כי אני רואה למשל פה שיש לי יחסית אחוזים נמוכים של תשובות נכונות, אז אני יכול להתעכב על זה, לעומת מקומות אחרים שבהם מצב יחסית טוב. אני משתמש בזה בשתי אפשרויות. האחת, אני עושה את זה תוך כדי השיעור, זאת אומרת באופן מנוהל. יש לזה יתרון שזה מאפשר כמובן למרצה לראות תוך כדי הדברים איפה יש פערים ולהשלים אותם בזמן השיעור. אפשר גם להכניס איזשהו מוד של תחרות פה, מי שעונה יותר מהר, מקבל יותר נקודות, זה מכניס איזשהו מימד של סוג של תחרות, נגיד בכיתה, בין הסטודנטים. זאת אפשרות אחת. האפשרות השנייה, שאני באופן אישי מעדיף אותה יותר,
היא לעשות את זה בין השיעורים, כלומר אחרי שהשיעור נגמר ולפני שהשיעור הבא מתחיל, ככה איפשהו באמצע, להעביר סוג כזה של שאלון. זה אמנם פחות מנוהל ואין את המימד של הזמן ושל הלחץ, אבל זה מאפשר לקבל תמונה טובה יותר של הכיתה, וגם איזשהו רצף לימודי. אז אני אראה דוגמה לסוג כזה של שאלון. שנייה, אני אמצא אותו. כן. אוקיי. אז אני שולח שאלון עם איזושהי הקדמה קצרה ומסביר להם מה המטרה, ואז שואל אותם שאלות שהן חלקן שאלות של ידע, על דברים שדיברנו בשיעור. ופה אני גם מוסיף עוד איזה לבל נוסף של יישום. אני שואל אותם שאלה על משהו שהם קראו, והם צריכים ליישם את הידע שהם למדו על טקסט שהם קראו. ופה שוב אני מקבל תמונת מצב די מלאה של איפה בעצם פערי הידע שלי, ואני יכול בשיעור העוקב לנסות לחזור לזה ולהסביר שוב את מה שאולי לא היה מובן בשיעור. אז זה אפשרות אחת. אם יש שאלות עד כאן, לפני שאני, אתם כמובן מוזמנות לשאול ומוזמנים לשאול. דרך אחרת שבה אני משתמש בכלי, זה בפתיחה של שיעורים, איזושהי שאלה, שהיא שאלה פתוחה, שנועדה לקבל תגובה מהסטודנטים לפני שאני מעביר את החומר. שוב, דוגמה מאותו קורס, שאלה שאני הצגתי בתחילת השיעור, למשל זה, אני בעצם שואל אותם שאלות ואני מקבל תשובות. זה סוג של ענן מילי, או בעצם לא מילים, אלא יותר ענן של תגובות. יש לי פה הרבה מאוד תשובות שאני מקבל. זה מאפשר קצת לאתגר את הכיתה לפני שאנחנו מתחילים בהעברה של החומר, ומכניס אותם לאיזשהו מוד של למידה וניסיון להתחבר למה שהם ענו אחרי שהם שומעים את התשובות שאני נותן. ויש איזה עוד יתרון מבחינתי, שבכיתות גדולות זה קצת מאפשר לי להכיר יותר את הסטודנטים, כמו למשל כיתה של 84 סטודנטים, שבאופן רגיל אני לא מגיע לשמוע את כולם, ופה אני יכול קצת יותר להתרשם מהסטודנטים, וכמובן גם להתעכב על תשובות שאני רוצה להתעכב עליהן בתוך הענן הזה. משה, הסטודנטים חשופים לתשובות של אחרים? כן, במקרה הזה הם חשופים לתשובות של אחרים, שזה מבחינתי בסדר, כי זו שאלה בעצם פתוחה, היא לא, היא שאלה שהם מציגים את דעתם לפני שהם שמעו משהו. אז כך שהם, גם יש להם אפשרות לעשות לייק, אם ראיתם. כן, אוקיי, זהו, תהיתי, כן. כן, יש כמובן. הם רואים את התשובות אחד של השני לפני שכתבו את התשובה שלהם? זה תלוי בנו. אנחנו יכולים להציג את זה תוך כדי שזה מתגלגל, וכל פעם שנוספת תשובה זה מופיע על המסך, ואנחנו יכולים לתת להם לענות, ורק אחרי זה בסוף התהליך להראות את כל התשובות. זו החלטה שלנו כמרצים. דוגמה אחרת לשימוש, שזה שאלות לאיזשהו, מה שיעל מקודם הציגה כמתודה שבה אנחנו שואלים שאלה בהתחלת הקורס וחוזרים אליה בסוף הקורס כדי לראות את ההשתנות. זה מאפשר איזושהי השוואה של
דברים שהיו לפני ודברים שקרו אחרי, ותהליך הלמידה שקרה בדרך. למשל, אני מציג איזשהו משהו כזה של שאלון פתיחה. זה במקרה מקורס אחר של תקשורת ודמוקרטיה, ואני שואל שאלה פתוחה. בעצם פה יש שלוש שאלות פתוחות שקשורות בקשר שבין אמצעי התקשורת לדמוקרטיה. אני מקבל מהם איזושהי תשובה. אני יכול לשאול שאלות פתוחות כמו פה, אני יכול לשאול שאלות רב ברירה או שאלות של הצבעה כמו במקרה הזה, ואחרי זה לעשות את אותו דבר אבל בסוף הקורס, ולראות את ההבדלים בין ההתחלה לבין הסוף, ומה קרה באמצע ותוך כדי תהליך הלמידה. דרך אחרת שבה אני רוצה לראות שימוש שאני עשיתי בכלי, ושימוש בווקלאפ לצורכי הצבעה. זה קורס של דיני תקשורת, שבתוך כדי השיעור הם, בחלק מהקורס הם מנהלים דיבייטים על נושאים שקשורים בחומרי הלימוד. שתי קבוצות שמנהלות דיבייט, ושאר הסטודנטים נמצאים בפוזיציה של מעין חבר מושבעים, שבו הם צריכים בסוף הדיבייט להגיד מי לדעתם הקבוצה שניצחה. אז אני כן מציג להם אפשרות של לבחור בין ארבע תשובות ולסמן את הבחירה שלהם. זה יחסית כיתה קטנה, כמובן שאפשר לעשות בזה גם שימוש בכיתות יותר גדולות. מבחינתי היתרון בדבר הזה הוא קודם כל שזה מבנה להם את התשובה באיזשהו אופן. כלומר, אני מכניס אותם מראש לאיזשהם קטגוריות שהם צריכים להתייחס אליהם, וזה כמובן מאפשר אנונימיות, כלומר, הם לא רואים מי הצביע למי, שזה בדרך כלל יש פה משחקים של סגירת חשבונות, או של תן לי ותן לך, כל מיני דברים, שאם אני עושה הצבעה בכיתה, אז מכניס אותי לאיזושהי בעיה מסוימת, ופה אני בעצם עוקף את הבעיה הזאת דרך השימוש בכלי. ודוגמה האחרונה שאני אציג, זה שימוש בווקלאפ לצורך סיעור מוחות. במקרה הזה, שוב, דוגמה מקורס של תקשורת ודמוקרטיה. אני שואל אותם איזושהי שאלה כללית, אחרי דברי הקדמה, איזשהו פתיח קצר שאני מציג. למשל, במקרה הזה דנו באיזשהו מאמר שמתייחס לדמוקרטיה ליברלית, ביתרונותיה ומגרעותיה, ועלתה השאלה מה נכון לעשות ומה לא נכון. אז במקרה הזה דובר במאמר שהציג את הבעיה שבה דמוקרטיה ליברלית מתנגדת לאיסור על מאכל חזיר, ולעומת זה תומכת באיסור על מאכל לוויתן. והצגתי את זה כשאלה, ושאלתי אותם בעצם לדעתם, קודם כל מה לדעתם נכון לעשות במקרה הזה, ואחרי זה שאלת המשך, מה היה הנימוק שגרם להם להצביע באופן, או לבחור את הבחירה שלהם. ושוב, אני מקבל פה כמובן, אני יכול לראות פה עוד הרבה מאוד תשובות, וזה מאפשר לי גם למפות את התשובות. אז אני רואה שיש פה מקבץ גדול של כאלה שאומרים טעמים הלכתיים, יש כאלה שאומרים טעמים של איכות הסביבה. זה מאפשר אחרי זה לפתח איזשהו דיון, ולנסות גם להגיע למצב שבו אנחנו מקיימים דיון על התשובות, וליישם פה עוד מודלים שהם יותר דליברטיביים, בניסיון להגיע לאיזושהי אולי הסכמות, או גישור על פערים, או דברים שיכולים לקדם את הידע המשותף באמצעות
גם לימוד עמיתים וגם התערבות שלי בדיון. ועוד דוגמה אחת, ובזה אני אסיים, לשימוש כזה של סיור מוחות, זה, כן, הנה זה, שגם זה סוג של סיור מוחות קצת יותר מורכב, שבו שאלתי את הסטודנטים כיצד אמצעי התקשורת יכולים לתרום לדמוקרטיה השתתפותית, שוב איזשהו מודל של דמוקרטיה. זו כיתה קצת יותר גדולה של 57 משתתפים, ומה שמייחד את השימוש הזה זה שאני מראש מבנה להם את קטגוריית התשובות. אז אתם יכולים לראות פה, שאלתי אותם איך אמצעי התקשורת יכולים לתרום לדמוקרטיה השתתפותית, ומראש הבניתי להם חמש קטגוריות שבהם הם צריכים להכניס את אפשר לשאול שאלה? כן, בוודאי. כן, רציתי לשאול אותך, אני מבין שבעצם בוקלב תורם גם, בנוסף לכל הנושאים הטכניים, תורם גם לחינוך לדמוקרטיה, חינוך לשותפות בין בני אדם. כן. אני חושב שאני מסכים איתך, לפחות בראייתי, כל הכלים הטכנולוגיים האלה, המטרה שלהם היא בסופו של דבר פדגוגית. זאת אומרת, הטכנולוגיה היא נחמדה, אבל היא לא יעד כשלעצמו. בסופו של דבר הטכנולוגיה היא כלי עזר מבחינתנו כדי לשרת מטרות פדגוגיות. אז אם המטרות שלנו הן חינוך לדמוקרטיה, או ניהול דיונים בכיתה, או דברים אחרים, אז הכלי יכול להיות מאוד ורסטילי ולהתאים את עצמו לכל שימוש שאנחנו נרצה לעשות. כן, אז רק דוגמה, אני עכשיו פותח קטגוריה אחת, אני יכול לעבור על זה בכיתה תוך כדי שהם מציגים, ואני יכול להתעכב על תשובות מסוימות, אני יכול לראות תוך כדי שהם בעצם לא בהכרח שמו את התשובות שלהם במקום הנכון, ואז לפתוח שאלות לדיון ולשאול למה אתם חושבים שזה דווקא מתאים לפה ולאו דווקא אולי לקטגוריה אחרת, ועוד נושאים שאני רוצה להתעכב עליהם, כי הם עולים והם משרתים את המטרה הפדגוגית שלי בסופו של דבר. אז זהו, זה מה שאני הכנתי להצגה, אם יש עוד שאלות אז אני אשמח לענות. תודה רבה משה, צריך להביא לנו הרבה דוגמאות ורעיונות. למישהו שאלות? אוקיי, אם לא אנחנו נמשיך הלאה, ואתם מוזמנים לעלות שאלות בצ'אט ומשה יענה לכם. עכשיו כן, אני גם יכול כמובן להשאיר את המייל שלי, מי שירצה לפנות אליי אחרי זה, בשמחה. אז תכתוב בצ'אט שיכולו לפנות לך. תודה רבה. אנחנו נעבור עכשיו דוקטור יבגני בר-לב, מהמחלקה לפיזיקה באוניברסיטת בן גוריון, והוא יציג לנו גם כן שימוש שהוא עושה בכלי. אז בבקשה, יבגני. שלום לכולם. אני מדבר אתכם בבית קפה, אז אני מקווה שהרעשים לא הפריעו. אם זה כן, אז תגידו לי, ואני מנסה לעבור למקום יותר שקט. השימושים שלי בכלי, אז קודם כל אני פיזיקאי, אז השימושים שלי בכלי הם הרבה יותר מוגבלים מהשימושים ש... אני משלב את הכלי יותר בנושא של למידת עמיתים. אז אני אעשה לכם share וזה יעזור לראות. אני בעיקר אדבר על גם שימושים וגם מגבלות אולי של הכלי, שזה גם חשוב לדעת. אוקיי, אז דבר ראשון, אז הכלי עושה אינטגרציה במודל, אז אני כרגע נמצא במודל של האוניברסיטה, ואתם רואים, אני לא יכול להצביע, אבל אתם רואים פה לפניכם את
כלי אינטגרטיבי בתוך מודל, כאשר נגיד במקרה הזה כל אחד מהמרצים ארגן את השאלות שלו למשימות מודל שונות, יש לנו שלושה מרצים שונים בקורס הזה, וכשאני נכנס זה מעביר אותי ישר לאונקלאב, לאתר של אונקלאב. אז אני משתמש בעיקר בסוג של שאלות אמריקאיות, זה הסוג שלי, אבל למשל פה, מכיוון שמדבר בהרצאה הראשונה, אז יש פה גם שאלה שאני כזה מתחיל ומשתעשע איתה, כמו שעושים בגן או בבית ספר יסודי, אני רוצה לשאול לפגישים, לשאול שהם קצת התרגלו לכלי. הצורת העבודה שאני עושה, אז אתם רואים פה אולי, אתם רואים פה אולי שחלק מהשאלות, למשל שאלה 4 ו-5, הן חוזרות אחד על השנייה, וסיבה לכך שאני שואלת אותה שאלה פעמיים, כאשר יש דרך מאוד נוחה לעשות את זה באונקלאב, אני אראה את זה עוד מעט. בפעם הראשונה שאני שואל את השאלה, אני מגדיר לסטודנטים, למשל, אני רואה את השאלה, אז אני מגדיר לסטודנטים שהם צריכים לענות על השאלה הזאת בשקט, נותן להם זמן קצוב, אפשר לקצוב גם את הזמן במודל, סליחה, באונקלאב, אם כי זה מנסיון עובד פחות נוח, כי תמיד הם צריכים יותר אמונים. ואז אני יכול להסתכל על התוצאות, אני יכול גם להקרין את התוצאות לסטודנטים. כאשר מניסיון שלי, זה אני המלצה חזקה, אני ממליץ לא להקרין את התוצאות, והסיבה היא פשוט שזה מייצר בייס בתשובות. כבר ברגע שהם רואים שתשובה אחת מקבלת את רוב התשובות, אז זה מיד הולכים לתשובה הזאת, וזה מייצר כאילו אפקט שהוא לא אמיתי מבחינת הלמידה. אז אני הפסקתי להקרין להם את התוצאות, אבל בסוף כל סשן כזה של שאלות, שהוא יכול להיות נגיד 30 שניות אחר, אז אני אומר להם מהי התשובה הנכונה, ואני אומר להם בדרך כלל כמה אנשים ענו נכון. אוקיי? אלא אם כן זה אחוז שהוא נמוך מדי, אז אני יכול לא להגיד אותו. עכשיו, אני עברתי לשאלה, אני מסתכל כמה אנשים ענו נכון. למשל בשאלה הזאת, השאלה הזאת היא גבולית, כי ענו עליה נכון רק 48% מהאנשים. מאיזה בחינה היא גבולית? היא גבולית, האם אני רוצה להשתמש בה, לשכפל אותה ולעבוד על השאלה הבאה בצורה אחרת. מה הכוונה? בסשן השני, אני אומר להם, שעכשיו אתם יכולים לדבר עם החברים שלכם לשורה, עמודה, או אם אתם יושבים סביב שולחן עגול, עוד יותר טוב, אתם יכולים לקשקש, אתם יכולים להתייעץ איתי אם אתם רוצים, הכל פתוח וזמין. אז זה שלב של יש הרבה רעש בכיתה. כמובן שצריך להגדיר חוקי משחק, איך אנחנו מפסיקים את הרעש בסוף. אבל זה שלב שהם אמורים ללמוד מה... חברים שלנו. אז אם בשאלה הראשונה, היה אחוז הצלחה נמוך מדי, מניסיון שלי סדר גודל של 50%, זה האחוז שאני רוצה להגיע אליו, אז הסשן השני הוא הופך להיות די מיותר, כי הם בדרך כלל לא הצליחו להשתפר, אין מספיק אנשים שיודעים את התשובה בשביל לשכנע את החברים שלנו. אבל בסשן מעל 50%, אז בדרך כלל יש למידה חיובית. אוקיי, אז אני לא יודע לגבי הסשן הזה, אני לא הסתכלתי לפני, אבל נגיד, בוא נעבור לשאלה הבאה, נכון לי שאלה. אז אתם רואים פה שיפור, עכשיו יש דרך מאוד נחמדה לראות את שני הסשנים ביחד, פה comparison, אז אני יכול לראות שהיה במקרה הזה, למרות שהשאלה הייתה גבולית, היה שיפור לא רע בין התלמידים, כאשר הלמידה נעשתה על ידם בלבד, כלומר אני לא הייתי שותף בתהליך הלמידה. אחרי שאני מסיים את הסשנים האלה, אז אני חייב להסביר בכל זאת את התשובה הנכונה על הלוח. כן, זה משהו שעולה בכל אחד מההערות של הסטודנטים, כלומר הם לא עושים את זה.
אז ניגשים ללוח ומסברים, ורצו להתייחס, הדבר מאפשר, הוא מאפשר לנו להתייחס לא רק לתשובות הנכונות, אלא גם לשגיאות הטיפוסיות שהסטודנטים עושים. אז למשל, אם בטעות הזאת אני רואה שהרבה סטודנטים בחרו בתשובה הראשונה, שהיא תשובה לא נכונה, אז אני יכול לדבר אליו ולהסביר למה התשובה הזאת היא לא נכונה, ולמה כדאי לשים לב אליה. אז זה עיקר צורת הפעולה. יש לכם שאלות על זה? אני לא רואה את הקהל, מוזמנים להתפרץ. אוקיי. יבגני, יש לי שאלה לגבי, אתה מלמד נושאים מדויקים יותר, מה לגבי כתיבה מתמטית ואיפה? כן, זה בדיוק מה שרציתי להגיד, הבא בתור, אתם רואים כבר בשאלה הזאת, אתם כבר רואים את הבעיה. אז אונקלאב זו שיטה מאוד נחמדה, אני מאוד אוהב אותה, אבל יש לה קושי להתמודד עם עברית, דבר ראשון, והקושי העוד יותר גדול זה לשלב בין עברית לאנגלית ולנוסחאות. אז למשל פה אתם רואים שבשביל לכתוב נוסחאות או להשתמש באנגלית, אני חייב להפריד את זה לשורות שונות. אוקיי, שזה עושה דברים די מצחיקים, כן, פה זה לא כל כך נורא, אבל אני לא יודע, בספציפית פה יש לי איזה משהו שנראה יותר גרוע, אבל יש מקרים ש... שפה אין עדיין הרבה נוסחאות, אני עכשיו מנסה למצוא לכם משהו יותר... כאן יהיו יותר נוסחאות. ברגע שיש הרבה נוסחאות, אז מתחיל להיות בעייתי. אז פה אני שוב עושה הפרדה לשורות. אוקיי, אבל תשימו לב, נגיד שהנוסחה רואים אותה מצוין, כן? אז כתיבת נוסחאות מתמטיות, כותבים את זה בלטח, כלומר, השיטה הסטנדרטית לכתיבת נוסחאות. מי שרגיל לעשות את זה בכלים של וורד, גם אפשר להעתיק. אפשר גם להשתיל נוסחאות באמצעות תמונות. אבל הבעיה היא שצריך לעשות הפרדה, ויש בעיה עם יישור. נכון, בעברית, כלומר, זה בהחלט חיסרון של הכלי שלא ברור אם הם הולכים לתקן אותו באיזשהו שלב. פה למשל פשוט התחמקתי מהקושי הזה כי כתבתי את השאלה באנגלית ואז רואים את זה מצוין. אבל אם הייתי צריך לכתוב נגיד את ה-plus q ואת ה-a ואת ה-r בצורה בעברית, אז הייתי חייב להפריד את זה לשורות, ואתם יכולים להבין איך זה היה נראה. אוקיי, אז פה פשוט, רציתי לכתוב את זה פשוט באנגלית, אבל בקורס נגיד שאני מלמד... רק אני קוטעת אותך רגע, הקושי הזה, אבל זה קושי שנתקלת בו בכל הכלים, כי אני יודעת שהשתמשת גם בסוקרטיב, נכון? נכון, טוב, אני זה כן, זה קושי שקיים בכל הכלים שאני ניסיתי לפחות. בעיקרון אתה יכול לשים פה תמונה של השאלה בעברית, נכון? אבל זה פחות... נכון, אפשר לעשות זה ככה, מאוד לא ממליץ, כי אני תמיד אחרי כל שיעור אני משנה את השאלות, וברגע שיש תמונה אז אפשר לשנות. נכון. אוקיי, אבל יש אפשרות לשים תמונות, כן, זאת דוגמה לתמונה ש... עכשיו, עוד משהו שאני משתמש בו, אז נגיד, כאילו, כרגע פחות, אבל יש לי... לעשות מצגת, אז למשל, אם אני לוחץ על פרזנטיישן פה, אז יש לי פה את המצגת, ואני יכול, אוקיי, זה צריך להקרין כמובן לסטודנטים, הם לא רואים את זה בטלפונים שלהם, אבל אני יכול, רגע, זה השיר הפסיק, אז אני יכול לעבור בין המצגת לבין השאלות בצורה מאוד נוחה. אוקיי, אני יכול גם לשאול שאלות תוך כדי שיעור, אם אני רוצה. אני עושה את זה פחות, כי זה קצת, בכל זאת לוקח מהשיעור. אני יכול לשאול שאלה, אם אני רוצה. בעיקר מה שאני עושה זה, תוך כדי שיעור, אני בוחר איזה שאלות לשאול, ואני, לפי התשובה, אני
משכפלת או לא. אז אתם רואים פה, השאלה נבחרה בכחול, וליד יש סימן של שכפול, אז נגיד, אם אני רואה שהשאלה הזאת הייתה שאלה מוצלחת, אז אני יכול לשכפל אותה בשביל לעודד את הלמידה. זהו, אני חושב שכיסיתי את רוב השיבושים שלי, אמרתי את הכל. יש לכם שאלות נוספות? לי שאלה נוספת לגבי איך הסטודנטים נכנסים, זאת אומרת, אם זה הטמעה מתוך מודל, אז הם נכנסים לשאלות דרך המודל, או שהם עדיין צריכים לסרוק את הקוד ודרך בוק לפליקר? גם, לפי הניסיון שלי, גם הקוד עובד, אז יש פה קוד, אני מסמן אותו, נגיד, כן, אפשר לתת להם את הקוד, אפשר גם, אם אתם מציגים את זה, אם אתם מציגים, רגע, אז יש פה אפשרות, אני צריך רק להיזכר איפה זה, אבל יש פה אפשרות להראות את ה... לא פה. יש פה דברים שאני לא תמיד זוכר איך לעשות. הנה, אוקיי. אז זה הקוד. אז אפשר להקרין את זה, ואז הם יכולים לסרוק את ה-QR קוד. מנסן שלי זה גם עובד. אני לא יודע איך, יכול להיות ש... כי זה בכל זאת דורש להם להזדהות במודל. אבל זה עניין של קונפיגורציה. כבר, אם תסתכלו פה על העמודה הזאת בצד ימין, אז אני יכול לדרוש שהם יעשו הזדהות, כן? אני יכול לבטל את זה. למשל, מתי רצוי לבטל את זה מאוד, זה אם עושים סקר, כן? אז אני לא בהכרח רוצים שתדעו מי זה מי, אז מבטלים את זה ואז זה אנונימי. כן. אם נוסיף לזה איזה משפט, אז זה בעצם אפשר לבצע את השאלונים האלה בכיתה עצמה, בשיעור הפנים מול פנים, ובעצם להתממשק למודל כדי לאגור את המידע סביב זה, נכון? ליצור פה כלי שמאפשר שיפור הוראה בכיתה עצמה, עם יכולת לאגור את הנתונים ואת הציונים לצורך העניין במערכות הלמידה. נכון. כלומר, אם רוצים שהמידע יועבר ממודל, אז חייבים להוסיף את הכלי מתוך מודל. למרות שהוא עומד גם בפני עצמו. אפשר לעשות אותו בפני עצמו, אבל אז לא יהיה סינכרון. אז רצו לעשות את ההטמעה מתוך מודל. אני ספציפית, נכון לעכשיו בקורס לא משתמש בזה, אז בגדול הייתי יכול לעשות את זה לגמרי בנפרד. ואז לא הייתי צריך. אבל אם רוצים, נגיד, להשתמש באותו רכיב בציון, אז כן, זה מאוד עוזר. עוד שאלות? טוב, אז תודה רבה ליבגני. למישהו יש שאלות? אם זה לא חייב להיות רק ליבגני, למשה, ללין, סליחה, ליעל. מישהו רוצה אולי לשתף אותנו בשימוש שהוא עשה בווקלאפ? אוקיי, אם כך ולאף אחד אין משהו להוסיף, אז אנחנו נסיים את המפגש. תודה רבה שהשתתפתם, אני מקווה ככה שהיה לכם, שהוא נתן לכם בסיס לידע מה זה ווקלאפ, ואיך אפשר לשלב אותו בהוראה, ואיך זה יכול לקדם מטרות הוראה שלנו. אני אשמח מאוד אם תוכלו למלא משוב, אני שולחת אותו בצ'אט, כדי שנוכל להתאים את ההדרכות שלנו לצרכים שלכם. אז תודה רבה, ושיהיה לכם המשך יום טוב. תודה רבה. להתראות. תודה רבה. אני משאירה פתוח כדי שתוכלו להיכנס לצ'אט. סליחה, ללינק.